רק צוענים, שהוא פגש לפני כמה שנים בשירוויזיון, היה פעם תחרות כזאת שאריק לביא שר את השיר בתחרות השירוויזיון בחנוכה, וליווה אותו שם איזה בחור צעיר שעלה מארצות הברית, ועוזי המליץ לפנות אל הבחור הזה, והבחור הזה הוא יונתן מילר, שהצטרף לעוזי ויגאל, והם שרו יחד את השיר כמו צוענים, שכבש את לב כולם באותה תחרות של קדם האירוויזיון. עוזי ויגאל לצערנו כבר אינם איתנו, אבל הנגן הצועני עדיין כאן, ואני שמח להזמין אותו לבמה, את יונתן מילר.